הכל עומד. יופי, מעולה. עכשיו לחייך. לחייך תמונה מבלי לזרות. זה לא כזה... קופי, חיוך, תהיה שמח. בלי להזיז פנים. יופי. בלי להפיל את כל בחירות. כן, יופי. לא חייב פשוט לצלם. מה כאלה שמדרוש חיוך? צלמו ולכסו, זה לא עבודת קודש, whatever. זה לא המונליסה פה. זה רוצה לראות את בחור שם כמה פחיות כי הוא משומם ושיכור. זה פשוט על העניין. אוקיי, להוריד את הראש. ככה. לא, אם זה זז אני מוביצה לך. ויש לה אישור מאחד ממני. ממני. זה הרבה אישורים. נביא את מה? אתה לא יודעת מה, כשאני פחית על הראש. לא נראה לי להצליח כל כך לשלם את מקסימום פחית על הראש. לא, הוא זז יותר מדי. אתה זז! לא לזוז קופרמן ולחייך. ואיך? לחייך קופרמן. זה לא מה שעושה. לא פסיכופתי. מה שאני קורא לך תמונה? נכון? השדים והרוחות. צלמים עיוורים מצלמים יותר מהר מכם. צלמים חרשים. מה אמרתי לך? זה לא אשמתי. לא, לזוז. לא כזה, הייתי צריכה תמות לפני מחבר עירה רק בה. יגיד, אני רוצה לא נחיה. עירה רק בה, אתה עדיין לא צוחק. מה פרגע? שם. שילמתם פעם אחת לפחות? איפה הוא? מה? לא, אין תמונה, יאללה, עד עוד פעם. אבל הפעם בטרול אומייט, בלי חיוכים. תראי את זה. צריך אבל להוריד את זה. מקסים.